לא לחריש ואסיף, לא לטעת כרמים ואכולת פריים. היא קורתני ממעמקיה, בנשימה לוהטה משקרת, אלי חג האהבה הנצחי בחלקה של אם כל חי. צמרמורת חורשת גבי, אחניי דומרות עושר, ובחייך לי נורות. היפה בנשים, הבתולה מכל האימהות. אתה בא לי מועד, והנה גם נפתחו כל שערי האביב. לילה קטורת יעתני, ולראשי מזרות יחביב. זרועות אין קץ פורסה האדמה המתוקה להכאיב. תרב קץ, רחק קול, ניפרד נאיש מאחיו, תבל באפת תובעת, שעת גאולי הנה באה, אחי תנו לי אגב.